טוב, אז שלום לכולם, צהריים טובים. אני מתרגש מאוד לעמוד בפניכם היום בהצגת מצגת הדוקטורט שלי בתחום של כלכלת עושר בהנחיית פרופסור טל שביט, לי קוראים שי צבן. אני רואה חשבון, יש שאומרים אגב בעוונותיי. לפני שאני אתחיל ואני אקרים כמובן את המצגת ונדבר על הדברים, אני רוצה לרגע לתת קצת חוט מחבר במישור הערכי האישי שלי למסע הזה במסגרת הדוקטורט, כי הדוקטורט שלנו, שלי, שעוסק בכלכלת עושר, יש בו משהו שדי סוגר מעגל מבחינתי, וזו כאן נקודה שהיא קצת מרגשת, אז אם אני לעתים משתנק מעט, אנא קבלו זאת בהבנה. אבי, זיכרונו לברכה, גידל אותי בעיקרון, כמו רבים וטובים מההורים היקרים שלנו, על שני ערכים. קודם כל, תדאג לפרנסה טובה, והעיקרון השני זה תעשה טוב. העיקרון של פרנסה טובה תמיד היה המוטיב הראשוני, החשוב, המרכזי ביותר. עד כדי כך שכשאני שקלתי לבחור איזו מגמה בתיכון, תחפו אותי מאוד למגמה שהיא ריאלית, כי מזה תבוא הפרנסה, ולשם ברמה מסוימת התגלגלתי, פחות או יותר, עם הזמן, עם השנים. זה היה די ברור לי במהלך הלימודים באוניברסיטה שאני הולך ללמוד מקצוע שהוא ריאלי, מקצוע שיש בסופו מקצוע וכן הלאה. אז התחלתי מכלכלה ועברתי לכלכלה וניהול ועברתי לחשבונאות מיד כשנפתח, כי זה בעצם מקצוע. ומהיעד הזה המאוד מרכזי של צריך פרנסה וצריך כסף, ותכף נדבר על איך זה מתקשר לדוקטורט שעוסק בעסקים פרופר ולא במבנה הרגשי של המציג, עלתה תמיד התהייה. איך המקצוע הזה, הלכאורה, וסליחה שאני אומר את זה, אין לי שום כוונה לפגוע ברואי חשבון לדורותיהם, אבל איך המקצוע הזה, שברמה מסוימת, הדיון העסקי בו, הוא כן קצת קר, הוא כן קצת מנוכר, איפה הוא מתקשר ליסוד הנשמה השני שלי, שהוא לעשות טוב? עכשיו, בהרבה מקרים, גם סטודנטים היו אומרים לי את זה, הוא אומר לי, שי, הסגנון שלך, הדרך שבה אתה מדבר, מה שמשתקף מהמבע שלך, הוא לא מה שבדרך כלל נובע מרואי חשבון ומורים לחשבונות שאנחנו מכירים. הסגנון הוא קצת אחר, ואני חיפשתי את המקום הזה כדי להביא לידי ביטוי מצד אחד את היתרון שצברתי בצד המקצועי ברמה מסוימת, אבל מצד שני לזכור שבסוף התפקיד שלנו זה לעשות טוב, ולא מצאתי את הדרך. וגם כששקלתי בזמנו לעשות דוקטורט בגיל הרבה יותר מוקדם, כל הנושא של הניתוחים הפיננסיים, של חיזוי שווי חברות וכן הלאה, של המדע האמפיריקלי הכלכלי הזה, לא הצלחתי להתחבר אליו כדי למצוא את המקום בליבי להתעמק ברמה שנדרשת למחקר. ואז הפציע לעולמי, זה לא בדיוק הפציע כי עבדנו לפני זה באיזושהי מסגרת, אבל הפציע לעולמי פרופסור טל שביט, ופרופסור טל שביט אמר בגדול, מה שהוא כבר יודע הרבה יותר טוב ממני, שהמטרה שלנו היא לעשות טוב, וכדי לעשות טוב צריך לרתום כלים אפקטיביים, ריאליים, כדי לעשות טוב. אחת הבעיות הגדולות בלבוא ולדבר על עושר ועל כלכלת עושר ולהתמודד עם הרמות הגבה הכל כך משמעותיות שעולות כשאני בכלל מציג את הנושא, מה? כלכלת עושר? באלף? זה אמור להיות בעין. לא, באלף. זה לבוא ולרתום בסוג של צורה של אלטרואיזם אפקטיבי. את הדברים המקצועיים שאנחנו יודעים, אגב, כל אחד בתחומו, אנחנו כלכלנים, אנשי פיננסים, רואי חשבון, כדי לקדם את המטרה הנעלה הזו, כדי להתמודד עם צקצוקי הלשון. וזו מבחינתי, מעבר לזה, זה מחקר, ואני מקווה להצליח בדוקטורט, ואני מקווה להמשיך לחקור, מעבר לאימפקט בקריירה ובמקצועיות, זו מבחינתי שליחות. ועם זה אני יוצא לדרך הזו בפניכם בצניעות רבה. ואני אומר, המטרה שלנו באופן כללי וגס, לפני שאני נכנס לכל היתר, ברמת כלל הדוקטורט והחוט המחבר שלו שתכף אציג, זה לבוא ולהגיד דבר מאוד פשוט, קודם כל ברמת התמה. אם אני רוצה שיהיה טוב, אם אני רוצה להפוך את החברה, את הלאום, ליותר מאושרים, צריך גם לדאוג לתמריץ כלכלי כדי שזה יקרה. זה עקרון שתי היסודות שכל כך מתחברים גם להיסטוריה האישית שלי ולא רק להיבט המדעי. כ-
כדי שזה יקרה, אנחנו חייבים להתחיל מאיזושהי הבנה כללית מאוד של איך המודלים הכלכליים שאנחנו כל כך מכירים בהקשרים אחרים, מתחברים למציאות החדשה, לכאורה לא מוכרת, לכאורה ספק ספקנית, ספק מעוררת צקצוקים של השקעה באושר, ומשם להמשיך קדימה כדי מההכשרה או המסגרת הכללית של החשיבה, לרדת לרזולוציות אמיתיות שבמסגרתם אנחנו נוכל להראות איכן שזה רלוונטי, כי בסוף יש כאן לא רק שיחה מפוזיציה, אלא אמת מדעית שצריכה להיות נר לרגלנו, איפה אנחנו מסוגלים להראות, מסוגלים לשכנע שההשקעה באושר משתלמת, לא ברמה של איזושהי נורמה מוסרית ארטילאית, אלא ברמה של זה יוצר כסף, ובסופו של יום, למי שלא יתקדם בכיוון הזה, הוא יישאר מאחור ברמה ארגונית וברמה עסקית. זה בגסות רבה, יש הרבה הסתעפויות למסע הארוך הזה. וזה הדיון הכללי שלנו, ואותו אנחנו רוצים לעטוף. עכשיו, אנחנו נצא לדרך, ומיד אני אציג את המצגת, אני מאוד אוהב קודם כל לדבר ככה בצורה יותר חופשית, אנחנו נציג את שלושת הפרקים. הפרק הראשון כאמור מציג מודל מאוד כללי, שנשען על עקרונות של תפוקה שולית פוחתת, למידול כללי, מה זה השקעה באושר, ולמה היא לא, מצד אחד, נבדלת במהות הכלכלית שלה, מהרבה סוגים אחרים של השקעות, ולמה יש לה מאפיינים מיוחדים שצריך לשים אליהם לב, ומה זה אומר. זה דבר אחד והוא נחמד. אבל אי אפשר לבוא ולדבר באופן כללי על מה הערך המוסף ברמה הכספית של השקעה באושר, בלי גם לצלול טיפה לחברה פנימה. כי בסופו של יום, עם כל הכבוד למסגרת כלכלית מלמעלה, בסוף מי שמקבל החלטות בארגונים זה בני אדם. זה בהרבה מקרים מנהלים, בעלי מניות, דירקטוריון. אז אתה לא יכול רק לבוא ולהגיד, אחרי שהצלת את המסגרת הכללית, איזה יופי, אנחנו מניחים התנהגות רציונלית של חברה, לא. צריך לבוא ולהכיר בבעיית האינטריגות המנוגדות, נקראת AKA, בעיית הסוכן במימון, שהיא מאוד מוכרת וענפה, כן, גם בהקשר של השקעה באושר. ואחרי שעושים את זה ומבינים באופן כללי איך המודל הכלכלי מתקשר להשקעות באושר, לפחות כהיפותזה, לפחות כזווית ראייה ראשונית, כי אפשר לתוך ביקורת בהרבה היבטים, נדבר על מגבלות מחקר, ואיך אנחנו מבינים מתוך ההתנגדויות להשקעה באושר, ממניעים מגוונים שקשורים לתפיסות מקבלי ההחלטות בחברה, שאינם קבוצה הומוגנית אחת, איך אפשר לפתור את הפערים האלה כדי לקדם את ההשקעה באושר, אז אנחנו מתחילים את התהליך המאוד מפרך שאנחנו רק בתחילתו, אבל הוא מבחינתי הפרק השלישי של עבודת המחקר, של הוולידציה מבוססת הנתונים. ובמסגרת הפרק השלישי הזה, בגסות רבה מה שעשינו, זה אספנו נתונים שקשורים ממש בצורה של שאלון, למשתתפים משני מקומות מ-UK ו-US, מה שנקרא מקומות מאוד קטנים, מדגם מאוד גדול של משתתפים, ובהם אנחנו ניסינו לבדוק האם ועד כמה יש השפעה אמיתית, לא על בסיס תיאוריה, לא על בסיס השלכה או הקשה מהיבטים דומים או מאירועים נקודתיים, האם יש השלכה חיובית או אולי לא, למושג הזה שנקרא brand equity, מושג מאוד מקובל בשיווק שיש לו קשר מאוד מלאותי לערך הפירמה גם ברמה הכספית, אל מול השקעה באושר במובחן מהשקעות אחרות או מהיבטים אחרים שלעיתים מבלבלים עם השקעה באושר שקשורים יותר לאחריות האגידית ולרגולציה כללית. דיברתי לא מעט, אבל הייתי חייב את הפתיח הזה בשביל עצמי. אנחנו נשתף עכשיו את המצגת ואני אתחיל לעבוד גם עליה, אז הנה זה יקרה.